וואלה, איזה כיף שחק GTA. נו, עכבר הזה נתקע לי, אני לא יכול לשחק, כבר נמאס לי מהעכבר הזה. אוקיי, מה קורה חברים? כאן סגי מנחם, ואנחנו כאן באנבוקסינג לעכבר המושלם הזה. חברת זלוטס, זלוטס, כן, איך שלא קוראים לזה, עכבר מאוד מאוד יפה, נראה אני שחקתי כל עובדים, אז בואו נפתח אותו ונחזור אליכם בעכבר הזה. טוב, יש נוחות לכל הידיים בעצם, ו... אז כמובן שאחרי שהורדנו אותו, אז ש... זה נראה מאוד מאוד יפה, מוצב, יש לי פה איזה... שאני אוריד כמובן עכשיו. יחסית לעיצוב, למראה שלו, הוא משהו מושלם, אבל נראה קצת מהפיצועים שלו על המחשב שלי. הוא די טוב על היד, כמו שאתם רואים. בעצם יש פה 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 כפתורים בעצם בעכבר הזה. הוא ממש לא גרוע, הוא בעצם ממש טוב, וגם יחסית למחיר שלו הוא ממש זול. כפי שאתם מבינים, זה עכבר מאוד טוב, אז אני אחזור אליכם שאני אחבר אותו למחשב.